הזה פונה להנהגה שלנו, ונשמח שכמה שיותר אנשים ישתפו את זה, שיגיע אליהם. בקצרה, אנחנו פלוגת מילואים, אנחנו כבר שבועיים וחצי פה, עזבנו עבודות, עזבנו משפחות, באנו לפה להילחם. בינתיים כל מה שאנחנו רואים זה שהמדינה תומכת באויב שלנו. אמרו שיהיה מצור, בינתיים אנחנו רואים רק מסויות סיוע נכנסות על בסיס יומי. לא עצרו מים, עצרו חשמל אולי בצפון הרצועה. אני אתמול ראיתי סרטון מחאן יונס, נראה כאילו הם בנופש. אנחנו לא מרגישים שההנהגה איתנו, מרגישים שהעם תומך בנו, ברוך השם. הצבא חזק, העם חזק, ההנהגה חלשה. ואם משהו לא ישתנה, אני לא רואה שאנחנו מנצחים. אנחנו לא הולכים לכיוון ניצחון. אם אנחנו לא רוצים לנצח, זה פשוט לא יקרה. בזמן שאני מקליט את הסרטון הזה, בנינו ובנותינו ננסים ברצועה. מה עוד צריך לקרות כדי שתבינו שהממשלה עובדת עבור האויב? נשמע לכם מוזר, אבל זה יותר מוזר שבתקופת הקורונה כל המדינות עשו בדיוק את אותו הדבר. כולם קיבלו את המחלטות, לא? יותר מוזר. מה זה אומר? שהעולם נשלט על ידי קבוצת אנשים עשירים ששולטים בעולם, שולטים בממשלות, ויכולים ככה לעשות לכל נשיא ולכל ראש ממשלה, כי הם עובדים עבורם. ולא, לא שאני נגד ביבי ספציפית או נגד זה ספציפית, לא, אני נגד כולם, כי הם עובדים עבור האויב. זה לא משנה ביבי, לא משנה זיבי, לא משנה ימין, לא משנה שמאל, זה לא משנה. הם עובדים עבור האויב, ומה הכוח שלנו? שאנחנו מעל 99% מהאנשים. הם פחות מאחוז אחד, אבל הם שולטים. מי שלא מבין, מי שבור, מי שלא יודע, משרת אותם בלי להתכוון. מה צריך לעשות? כדי שתתחילו לחקור את העניין ולעזור להעיר אנשים אחרים. זאת הדרך היחידה לצאת מזה. אמרנו לכם כבר לפני שנתיים ושלוש, אין חיים חדש, אין חיים מחדש. אמרו, הקורונה נגמרת, חוזרים לחיים. אין חיים. לא יהיו חיים עד שאנחנו לא נגרום לזה. תתעוררו.